בעזרת השם נעשה ונצליח. פרשת השבוע, פרשת אמור. פרשת אמור יש המון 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 מצוות, המון המון ציוויים, ויש בה כמה נקודות שאנחנו יכולים לבוא ולדבר עליה וללמוד. יש את החגים, פסח, שבועות, סוכות, ואחרי זה פתאום באמצע הפרשה בפרק כ' ד', פסוק א', פסוק ב', פסוק ג', פסוק ד', ציווי על הדלקת המנורה. מה הקשר באמצע ציווי בין החגים ישר למנורה? במיוחד שזה כבר נכתב. פרשת תרומה על המנורה, יש בפרשת בעלותך גם, פתאום פה בפרשת אמור. אומרת התורה בפרק כ"ד, פסוק א', וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור לעלות נר תמיד, מחוץ לפרוכת העדות באוהל מועד יערוך אותו אהרון מערב עד בוקר לפני השם תמיד חוקת עולם לדורותיכם, על המנורה הטהורה יערוך את הנרות לפני השם תמיד. ציווי ראשון, לקחת שמן זית כתית למאור, כדי לעלות נר תמיד, שהנר תמיד יהיה דלוק, להדליק את זה מחוץ לפרוכת העדות באוהל מועד, מערב עד בוקר, ועל המנורה הטהורה, שיהיה גם מנורה, יערוך את הארון. אז זה מה ששואל האורחיים הקדוש. צריך לדעת מה עניין מצוות שמן והדלקתו במקום זה. גם מצוות מערכת השולחן, מה עניינו לכאן, ומה גם שכבר נאמרו הדברים. כי אחרי זה כתוב גם את השולחן. את כל הציוויים על השולחן, וגם הוא שואל על המנורה. אז אנחנו לא נדבר על השולחן, אנחנו נדבר דווקא על המנורה. ואומר האור החיים הקדוש, אפשר לבאר בסמיכות פרשת מנורה לפרשת סוכה, על דרך מה שאמרו חז"ל בכמה מקומות, מסכת שבת, דף כ"ב עמוד ב', וכי לאורה הוא צריך, מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו להדליק מנורה? וכי לאורה הוא צריך, מה חשוך לו? ולא כל 40 שנה שהלכו בני ישראל במדבר לא הלכו אלא לאורו, אלא עדות לבאי עולם שהשכינה שורה בישראל. ומסבירה הגמרא שזה נר המערבי, שאפילו שהיה בו שמן כמו כולם, היה תמיד דולק. התוספות שם בשבת, בדף כ"ב, כותבים שלא היו הולכים לאור השמש, אלא לאור השכינה. הם היו הולכים לאורה של השכינה. מה זה ללכת לאורה של השכינה? השכינה זה דבר רוחני. אם אתה הולך לפי האור שלה, זה אומר אין משהו מוגבל. אז אומרים תוספות, דבר מופלא, רנטגן, היה מסתכל בתפיח ורואה בו ויודע מה בתוכו, בחבית ויודע מה בתוכה. אומר תוספות, הם היו רואים באור של השכינה דרך עצמים סגורים. יש שם כוס עם משקה, הוא לא יודע מה זה, קולה או מים, מה, מסתכל מבחוץ, רואה אותו. אז פעם מישהו שאל, מה רזים ככה? אז גם עניינים של צניעות, כל אדם היה רואה את השני באוהל. מה התשובה? השכינה מראה רק דברים טובים. אין חשש. זה לא טלוויזיה. אבל מה אנחנו רואים? אור של השכינה, אין לו הגבלה. ממשיך ואומר האור החיים הקדוש, שהסיבה שמצוות המנורה נשנתה פה שוב והתקרבה למצוות סוכה, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל לומר שעם ישראל, מכיוון שהיו שם ענני הכבוד, לא היה להם אור השמש.
והליכתם הייתה לאורו התברך. אם כן, מצוות המנורה אינה אלא לפרוך את העדות, עדות לבאי עולם. הוא מסביר ואומר, האור החיים הקדוש, הסוכה היא זכר לענני הכבוד. מה היה בענני הכבוד? ענני הכבוד היו מקיפים את כל עם ישראל, הם לא ראו שמש וירח בכלל. כל זמן שהם היו במדבר. אין שמש וירח. מי היה מאיר להם? אורו התברך. אז זה בא ללמד אותנו שגם מצוות מנורה היא עדות לבאי עולם. למה? כי אם אתה אומר שבמדבר 40 שנה הלכו לאורו של השם, אז לא יכול להיות שהוא יבקש ממך שתאיר לו את בית המקדש. אז מאיפה אנחנו יודעים שמצוות מנורה זה רק בשביל עם ישראל, עדות לבאי עולם, שהנר יהיה דלוק לעולם, מזה שבסוכות הושבתי את בני ישראל. בסוכות הושבתי את בני ישראל, מה הפירוש? זכר לענני כבוד. ובענני הכבוד הרי הם היו מסתירים את השמש, אז מי יאיר להם? הקדוש ברוך הוא. אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מקור האור, אז למה הוא מבקש במשכן להדליק את המנורה? בשבילך, עדות לבאי עולם. היום, כשאנחנו נמצאים בזמן הזה של חג, יש כאמרתי, יש כאלה קוראים לזה חג העצמאות, ויש כאלה קוראים לזה אבל העצמאות. כל אחד שם ירחם. וגם זה נכון וגם זה נכון. לצערנו. אז יש הרבה שנאה ואומרים שהחילונים הם הקימו את המדינה והחרדים גנבו להם אותה. זה לא נכון. יש הרצאה יפה מאוד של הרב יוסף בן פורט, הציונים החרדים. הוא אומר שבעצם כל הניסיונות של ההתיישבות הראשונים התחילו מהרמב"ן. הרמב"ן היה ראש המתיישבים. והוא לא הצליח כל כך. ואחר כך, שוב פעם, כמה וכמה וכמה, והקבוצה הראשונה החילונית שהגיעה, היא רק הרסה. מי הייתה הקבוצה הראשונית? תנועת בילו. זה ארגון צעירים יהודי ציוני, הוא קם באלף בשבט תרמ"ב, ב-21 בינואר 1882, בעיר חרקוב, באוקראינה. הם קראו לעצמם בילו, על שם בית יעקב לכו ונלכה. זה פסוק בישעיה, פרק ב', פסוק ה'. בית יעקב, זה עם ישראל, לכו ונלכה. הם היו חילונים גמורים, לא שמרו כלום, כמה שניסו ליישב פה את הארץ, לא הצליחו, חלקם הגדול חזר לרוסיה. באותו זמן הרב מבריסק היה, אמר, תסתכל מה הם עשו. הפסוק אומר בישעיה, פרק ב' פסוק A, בית יעקב לכו ונלכה באור אדוני. הם קראו לחברה שלהם איך? בילו. בית יעקב לכו ונלכה. איזה שתי מילים מחקו? באור השם. הוא אמר, אם הם היו לוקחים גם את באור השם, היו מצליחים. סילקו את אור השם, קיבלו חושך על הראש, לא הצליחו. השאלה היא, האם אתה אומר, אני אלך ויצליח באור השם, או לא? האם אתה, כשאתה עושה את הצעדים שלך, האם זה צעדים שאתה עושה באור השם, עם אור של השכינה איתך, או שאתה מסלק את השכינה ממך? או שאתם מסלקים את אור השם מהמציאות שהוא נמצא? וזה לצערנו. המדינה קמה על ביסוס, לצערנו, על ביסוס לסלק את אור השם. בית יעקב לכו ונלך. היו לוקחים את ילדי העולים שבאו חרדים, צדיקים, לקיבוצים של השומר הצעיר, והם מכניסים להם בכוח בנות, טרפות, תינופת, חילולי שבת, כל מה שאפשר. לסלק שם השם. בית יעקב לכו ונלכה. אבל לא באור השם, אלא באיזה אור?
באור אומות העולם, באור הגויים. וזה הסיבה שהם לא הצליחו, כי כשאתה הולך באור השם, אין לך חסימה, כמו שאומרים תוספות. היית מסתכל על התפיח, היית מסתכל על החבית, אתה יודע כבר מה יש בפנים. אין חסימה אם אתה הולך באור השם. אבל אם אתה הולך בחושך השם, איך זה חושך השם? אתה פשוט מסלק כל מקום שיש השם. על ידי ותבואו ותטמאו את ארצי, על ידי תינופת, על ידי ולא תקיע הארץ אתכם, על ידי זה שהקדוש ברוך הוא אלוהים של אלה שונא זימה, על ידי גאווה, אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. אז זה נור השם. עכשיו בא בן אדם, אומר לך, רגע. יש לי צרות, יש לי בעיות, יש לי עניינים. אור תורה מחייהו. מה זה אור תורה? אור השם זה אור תורה. אדם שמסלק מעצמו את אור תורה, אדם שמסלק מעצמו את האור הגדול, שזה הקדוש ברוך הוא, על ידי לימוד תורה, אז אוטומטית כל הבעיות מגיעים אליו. אוטומטית. למה? כי אז אתה נהפך והופך למין שליטה של החיצונים. הגמרא במסכת כתובות בדף קוף י' א' עמוד ב' כותבת דבר מפחיד. כל מי שלא לומד תורה לא יקום בתחיית המתים. כל מי שלא קשור לתורה לא יקום בתחיית המתים. והוא מביא פסוק, אמר רבי יוחנן לאותו המורה שדרש את זה. זה רבי אלעזר דרש. בא רבי יוחנן, אמר לו, לא נוח לקדוש ברוך הוא שתגיד ככה. מה, כל עם ישראל לא יקום? מסכן, בן אדם שמר מצוות, אבל תורה לא הלך. לא השיעורים בשכונה שלו. אמר לו, אני דורש פסוק בישעיה, פרק כ"ו, פסוק י"ט. יחיו מתיך, זה תחיית המתים, נבלתי יקומון. כבר נהפכו לגופה, גופה זה כמו נבלה. הקיצו ורננו שוכני אפר, כי טל אורות טליך. וארץ רפאים תפיל. מה זה טל אורות? כל המשתמש באור תורה, אור תורה מחייהו. טל של אורות. מה זה אורות? אורה זו תורה. וכל שאין משתמש באור תורה, אין טל שיחיה אותו. אז רבי יוחנן הצטער, אמר, מה יש? יש המון אנשים שומרי מצוות, אבל אין, לא הולכים לשיעור תורה. אתה אומר לו, תארגן שיעור תורה, בלי נדר. אתה אומר לו, תארגן משהו, וואי, מה, תוך שבועיים לארגן שיעור? וואי, הגעת. פעם באה, תודיע לי 10 שנים מראש. אבל הוא שומר מצוות, שומר מצוות. אז רבי יוחנן מסכן הצטער, כאב לו על האנשים האלה, שומרים מצוות, מה לא יקום בתחיית המתים? אמר לו רבי אלעזר, מצאתי להם תקנה. מה התקנה? הפסוק אומר, בדברים, פרק ד' פסוק ד', ואתם מדביקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. וכי אפשר להידבק בשכינה? שכינה יש! והרי כתיב כי אדוני אלוהיך אש אוכלהו, פסוק בדברים ד' כ' ד'. אז איך יכול להיות בדברים ד' ד' אתה אומר ואתם מדבקים בהשם אלוהיכם? 20 פסוקים אחר כך, מה אתה אומר? השם אלוהיך אש אוכלה. אז איך אפשר להידבק? להידבק! תנסה להידבק לאש. אלא כל המשיא ביתו לתלמיד חכם, יש לו קשר עם התורה. והעושה פרקמטיה לתלמיד חכם, אומר לתלמיד חכם, אתה תלמד, אני אשכר, ואתה תקבל את הכסף. לא סתם $100 שכר וזבולון. שזה אפילו לא... ראיתי, יש ספר חדש, של הרב ירון ראובן, נקרא יסי מדבר לאגם מים. שם הוא כתב על הישכר וזבולון, מה שהרב פיינשטיין מביא ועוד, על הגדר הזה. אומר, בן אדם נותן $100, ורוצה להיות איתו בגן עדן. עם אותו תלמיד חכם שלמד כל יום 15 שעות ביממה, ובן אדם בטוח שיש לו גן עדן. ואם הוא יכול לטייל, למה? כי יש לו כמה תלמידי חכמים שנתן להם, לזה נתן $100, אז הוא חושב יהיה לו שם כרטיס חינם. הולך מהמדור של זה, למדור של זה, למדור של זה. מה זאת אומרת? אני, אתה יודע מי אני? אני זבולון אני. אז זה לא שותפות ולא כלום, זה... עיין שם, מה שכתב על זה באורך, סימן שלם. אז פה כתוב, אומרת הגמרא, מצאתי תקנה מן התורה. מה התקנה?
עושה פרקמטיה לתלמיד חכם, דואג להם. והמענה תלמידי חכמים מנכסיו. מה זה מענה? יש לפעמים, מסכן, יש להברך. יש לו הרבה צרות, הרבה בעיות. אתה רוצה לעזור לו. תבן אותו, נותן לו 20 דולר. לא ענית אותו, ביישת אותו. מה אתה עושה? מה עושה עם 20 דולר? מה יעשה? בסדר, אתה יודע מה? הלך עכשיו, שילם טיטולים. בסדר. נהנית? הוא התבייש יותר ממה שהוא... הייתי פעם אחת באיזה מקום, מישהו בא, הביא איזה, עשה איזה טובה. הביא איזה בגד לתינוק. מהכל בו שתיים. מהכל בדולר. איזה בגד לתינוק לאיזה משפחה. אז הייתי שם, אז בעלת הבית אומרת, עדיף שלא היה מביא. למה? כי עד שאתה מתקשר אליו, ומבלבל לך במועה, כן, וזה, ואתה אומר לו תודה רבה, צריך להגיד תודה רבה. צריך להתקשר, צריך להשיג אותו, לתפוס אותו, עניינים. אל תביא ואל תיתן. ומתי אתם מלבישים לו? ותשלחו לתמונה, אני רוצה לראות שאתם משתמשים. אוי, אדוני, פעם הבאה תקנה לעצמך שתיים, תלביש את עצמך. או יש אנשים, בן אדם נותן להברך 100 שקל ליום שלם של תורה, שלמד בתענית דיבור, בצום, בלי ללכת לשירותים, והמחמירים גם בלי לנשום. 100 שקל, מה עשית? עשית, והוא בטוח. פשוט, אתה יודע מה עשיתי היום? 1,000 שקל היה לי, חילקתי לעשרה אברכים, קראתי אותם. זה נקרא מענה תלמיד חכם מנכסיו. יכניסו אותך לגיהנום ויגידו לך פה זה בלי לדבר, בלי לנשום, בלי כלום. לא משלם. מה אתה מתעלל באברכים מכיוון שב-100 שקל תגיד לחילוני שעה שיעשה את זה. מישהו שהוא לא אברך. אבל אנשים מדומיינים, נשאר לו אוכל מקולקל משבת, אומר יש אברכים, נביא להם את זה. זה לא נקרא מענה תלמיד חכם מנכסיו. יש מאפיות, לפעמים נשאר להם המון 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 עוגות, עוגיות. הם לא מביאים את זה באותו יום, למה? אם הם יביאו את זה באותו יום, אף אחד לא יקנה. הם יודעים שבסוף היום הם מחלקים בחינם בבית מדרש הזה, כולם ילכו לשם. מחכים, שומרים את זה שבועיים, שלוש, שומרים את זה לפעמים 3 ימים, 4 ימים גם, ואז אומרים, עכשיו תביא את זה לאברכים. מביאים את זה לאברכים, זקנים אברכים לא יודעים, חלק אוכלים, חלק מקבלים כאב בטן, חלק כבר חסינים, ברוך השם, מפעמים קודמות. לחלה ולא מרגיש. אוכלים. והבן אדם בטוח עוד מוריד את זה ממעשרות. הלו, זה לא נקרא מענה לתלמיד חכם מנכסיו. זה כל הביטול תורה של השירותים שאחר כך גרמת לאברכים, זה על הראש שלך. אז הוא אמר, אם אתה מענה לתלמיד חכם מנכסיו, מסיב איתו לתלמיד חכם, עושה פרקמטה לתלמיד חכם, עליו מעלה הכתוב, כאילו מדבק בשכינה. זה נקרא מדבק בשכינה. אבל מה אנחנו רואים? מה מחיה את האדם? אור תורה. בית יעקב לכו ונלכה באור השם. איך באור השם? מה זה אור השם? אור השם זה אור תורה. וכל אדם שנמצא בחושך, בחשכות החיים, בצרות, בבעיות, אם הוא רק יאיר לעצמו אל השם ויאיר לנו, רק יאיר לעצמו באור תורה, אור תורה מחייו. אני קראתי בילדותי, הייתי ילד קטן, בגיל 8-9, הייתי אוהב לקרוא סיפורים של חוזרים בתשובה. סיפורים. הרב אלבז הוציאו מטעם הישיבה שלו כל מיני סיפורים, סדרה של ספרים המאור שבתורה. בעל פה. כל הזמן הייתי קורא את הספרים האלה. המאור שבתורה, אתה רואה לפני אחרי, אתה רואה איזה אחד עם קוקויים, עגילים, פתאום אתה רואה אותו עם זקן ארוך. אתה מסתכל אותו אחד, עבר, הווה. ברוך השם, עשה הרבה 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 זיכוי הרבים, הרב ראובן אלבז, ראש מוסדות תורה חיים. והם מביאים שם את השיחות שלו, את הדברים שלו, את הדיבורים. אז אני זוכר שקראתי שם על אחד בעבר שלו, לפני שהוא חזר בתשובה. היה 21 שנה סוחר סמים. וכמובן גם מסומם, למה? כל אדם שהוא מוכר ענבים, הוא מנשנש לפעמים. אדם שמוכר ממתקים, בדרך כלל יש לו בעיות בשיניים. אז הוא גם מזכה את עצמו קצת. מזכה את הרבים. וגם הוא נפל בסמים.
הלך לגמילה, הלך למכונים, ישב בכלא, עשה מה שאתה רוצה. הוא אומר, עד שהגיע הרב אלבז עם סם החיים, זה דחה אותי מסם המוות. רק בזכות התורה. נהיה אברך. אברך. זאת אומרת, סוחר סמים שמגלגל מיליונים. עזב הכל, סגר הכל, אמר, זה התרופה היחידה, זה הדבר היחיד. בלי זה, או שהיה מחסלים אותו, או שהיה מחסל את עצמו מרוב סמים, זה הכוח היחיד. יש כוח מופלא לתורה. והרב פינקוס היה אומר תמיד, שיש כוח כל כך, הוא אמר, אם היה מותר, הוא מוכן להישבע על זה. כך הוא אומר. הוא אומר, יש אור מיוחד לתורה, שאפילו אם בסמינרים, בערכים, לא ילמדו אותם הוכחות על התורה, אמיתות התורה שבעל פה, תורה מן השמיים, בורא, נברא, שום דבר משאלות באמון. פשוט יקחו סוגיה, מסכת יומה. שבעה ימים, לפני יום הכיפורים, מפרישים את הכהן גדול ללשכת פרדרין. זה מה שמלמדים אותם. הוא אומר, תלמד אותם שלושה ימים סוגיה, אחרי שלושה ימים יחזרו בתשובה. הוא אומר, אם היה מותר להישבע, הייתי נשבע על זה. למה? הוא אומר, האור של התורה, האור של התורה, מאיר להם את תוך הנשמה. האור של התורה, האדם לפעמים לא יודע מה זה. לא יודע מה זה. סיפר לי היום אברך, שיש לו קרובת משפחה, סיפר לך על אברך אחר, שיש לו קרובת משפחה, בצרפת. לא יודעת כלום, כלום, כלום. לא ברית מילה, לא כיפור, לא שבת, לא פסח, לא טהרה, לא צניעות. פשוט גויה לכל דבר. אין לה שום מושג. אז אותו אברך, עד שיצא לו לדבר איתה, דיבר איתה. אמר לה, יש דת, יש תורה, יש יהדות. אמרת לו, לא, זה נשמע מאוד יפה. Very nice. לא יודע איך אומרים very nice בצרפתית. טוב, מה עושים? אותה, את רוצה להגיע לארץ, וזה, וזה. כן, כן, אז נבוא לארץ, למה לא? מה זה ארץ הקודש? מה זה קודש? הסביר לה מה זה קדוש, מה זה? כשהגיעה לפה, פעם ראשונה בחיים שלה הלכה לכותל המערבי. היא לא יודעת מה זה בכלל. לא יודעת מה זה. עכשיו, בדרך לכותל, מי שהיה שם, כל הדרך יש חומות. יש חומות ירושלים, יש חומות, יש בתים. יש חוק פה בירושלים, כל מי שבונה בניין, החזית שלו צריכה להיות אבן ירושלמית. שזה דומה, כל הכותל. אז היא עוברת, רואה בתים. מגיעה לכותל, פתאום בבת אחת, מתחילה לבכות בכי של החיים שלה. שעה לא מפסיקה להירגע. אומרת, תגידי, לא יודע מה קרה לך? אומרת לו, לא יודעת מה קרה, לא יודעת מה זה המקום הזה, איפה הבאת אותי? התעוררות של הנשמה במקום קדוש. ומה הנשמה מתעוררת? אומר המדרש, הנה זה עומד אחר כותלנו משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. הנה זה עומד אחר כותלנו, זה כותל המערבי, שמיום שנחרב בית המקדש לא זזה השכינה מהכותל המערבי. למה לא כולם מרגישים? א', כי לא כולם יש להם זכות. ב', התרגלנו. ג', לצערנו, אני חושב, שמי שלא מוחה על ביזיון הכותל המערבי, אין לו זכות להרגיש את הקדושה של הכותל המערבי. באים קבוצה של נשים הזויות, פמיניסטיות בשם הפמיניזם, באים ואומרים, אלוהי הפמיניזם בידינו, לוקחים ספר תורה, מביאים שם לכותל, עושים פרובוקציות, מביניחים שם תפילין, נהיו חבדניקיות, מזכות נשים אחרות להניח תפילין. שם בכותל. זה אומר, שכל המחשבה שלהם זה רק סתם. כל מה שאפשר. הכותל הרפורמי. ונלחמים, נלחמים, נלחמים, נלחמים בחרדיות, בנשים, באנשים, בשוטרים, בכולם. כן, כן, כן. ברוך השם זה ירד בזמן האחרון. ומי שלא מוחה על קדושת הכותל, אין לו זכות להרגיש את הקדושה הזאת. אבל מכל מקום אנחנו רואים אור, אור, בית יעקב לכו ונלכה באור השם. אור השכינה, אור הקדושה. וזה בדיוק הנקודה הזאת שהמדינה שלנו רוצה את ארץ ישראל, רוצה את מדינת ישראל,
רוצה גם את אלוקי ישראל, אבל יש לה בעיה עם תורת ישראל. להגיד ברוך השם, בעזרת השם, זה כבר נהיה מודרני. מה, אתה חמור? אתה לא יודע שיש אלוקים? הערבי צורח לך, וואלה אכבר, אתה לא? רק מה? אין בעיה, ברוך השם. אבל שבת, יש אירוויזיון. זה בעיה. אז לכן, ראש הממשלה חותם ש30,000 יהודים יחללו שתי שבתות. לכבוד מי? לכבוד עמלק. לכבוד מי? ויהי רצון שזה יתבטל, ואני כל כך עצוב מהדבר הזה, כי כתוב שאם ישמרו עם ישראל שתי שבתות מיד נגלים. בא השטן, הפך את זה. יחללו באישור ראש ממשלת ישראל, במדינת ישראל, בארץ ישראל, ואף אחד מאנשי תורת ישראל לא יעשה כלום. וזה לכבוד מה? אפילו לבניין בית המקדש לא מחללים שבת. שום דבר. בשביל להריח קבוצות שלמות של גויים וגויות, שהשם יעזור. אני עכשיו, יש משהו ממש טוב. מפרסמים שצריך להיזהר מאוד מאוד מהישראלים, כי הם תחמנים, הם יעשו לכם זה. יש אחד מוכר פלאפל. הוא הכין שלטים, כל מנת פלאפל שעולה פה בארץ 5 שקל, כשיהיה פה אירוויזיון, 20 יורו. ככה הוא מוכר. אז עכשיו כולם מדברים על זה שהישראלים, בלגן, צריך להיזהר מהם. אמרתי, ברוך השם, זה טוב. הקדוש ברוך הוא עושה את זה מראש. היום למשל פרסמו כתבה, איזה תייר אחד שהגיע לאירוויזיון, קנה איזה משהו, שילמו לו בכסף ישן. עודף. עכשיו, למה זה טוב? למה זה טוב? זה יפחיד אותם. לא הולכים עם ישראליות, לא הולכים ישראלים, לך תדע מה הוא יעשה לי בבית. ברוך השם. ברוך השם. יודעים, עם ישראלים לא מתעסקים. הלוואי, הלוואי, הלוואי. אבל הנקודה הזאת, אם אתה הולך, אמר הרב מבריסק, אם הייתם מצרפים את באור השם לבית יעקב לכו ונלכה, זה היה מתקיים. בחרתם להוריד את באור השם, התנועה נכשלה. יהי רצון שנזכה להכניס אנחנו לתוכנו, לכלל ישראל, את הבאור השם, להעיר לכולם, לכל עם ישראל, לכולם את תורת ישראל, אורה זו תורה, אמן, כן יהי רצון.